אז אני נמצאת בטיול בפרנקפורט ומצאתי אותי בעוד 15 שנה. בואי, תראי. אני מודה שבשנייה שלום, אני מוכרחה להגיד שכל פעם אומרים לי, אוי, את מזכירה את חנין נחמיאס, או הדומה, ואחדים בטוחים שאני חנין נחמיאס. אז אני ראיתי אותה בפעם הראשונה, ואמרתי, וואלה, אני רואה את הדמיון, אני רואה שזה אני בעוד כמה שנים? די הרבה. 15 בערך. אפילו יותר. אבל איך קוראים לך? קוראים לי עדנה וייסמן, ואני בטיול בפרנקפורט. ואני פלפלת 15 שנה יותר. אוקיי, אז זהו, אז... אני יודעת שהבת שלך, לא, הנכדה שלי עשתה טיק טוק לפני שנתיים בליל הסדר, והיא שלחה לחברים שלה, וכולם התייחסו אליה כלנכדה של חנין נחמיאס. בבקשה. אז נחמד. הנה אנחנו מיצרו את ההבדלים.